עמותת קווים ומחשבות ערכה יום פעילות מיוחד לנהגים צעירים במסלול מרוצים כדי שהם ילמדו דרך התנסות בשטח. בכביש לא אומרים לכם מתי תבוא התאונה, בכביש לא אומרים מתי יהיה מצב החירום, וזה שלפניכם יבלום. בפעילות מיוחדת של עמותת קווים ומחשבות ותוכנית 120 קיבלו הנהגים חלקם עם הפרעות קשב כלים לנהיגה בטוחה ולמדו מה עושים במצבים מסוכנים. קווים ומחשבות, העמותה הישראלית להפרעת קשב, החליטה לקחת את הנושא של נהיגה ולהפוך אותה לנהיגה בטוחה. היא רוצה שהנהגים הצעירים יהיו יותר מודעים לקשיים שלהם כשהם נכנסים לרכב. את הפעילות ליוו חברת הביטוח מגדל והמכון לחקר הגורם האנושי בתאונות דרכים של אוניברסיטת בר אילן. הפרעת קשב היא הפרעה של פיזור, וזה לא רק בית ספר, זאת הפרעה של חיים. למדנו פה היום שלתמרן את הנהיגה ולתכנן את הנהיגה זה הרבה יותר טוב והרבה יותר נוח. אני חושב שזו תסעדה טובה מאוד לכולם. גם אם אפילו מספיק שילד אחד היה לומד מזה, זה עוד חיים של בן אדם אחד. זה בחשיבות גבוהה. אני חושב שאם נוסעים לאט מגיעים רחוק.